טוב, אנחנו נשמע עכשיו את השיר שלך, באמת, השיר שלך והשיר שלנו, שיר המעלות המפורסם. אבל לפני זה, בוא תספר לנו, שומעים אותו הרבה מזמרים שונים ששרים באירועים שמחים, באירועים עצובים, כל אחד מתחבר לשיר הזה מהמקום שלו, אבל אתה זה שהלחנת, שזכית, שזה יגיע דרכך אלינו, ובוא תספר לנו קצת על איך זה קרה. בערך לפני 26 שנה, 27 שנה, זכיתי לחזור בתשובה, בערך בגיל 24. לפני זה כל החיים שלי היה נגינה ושירה, וכשגיליתי את הקדוש ברוך הוא, את התורה, את המצוות, החלטתי בהתחלה להפסיק לנגן ולשיר בכלל, רק לזכות בתורה ותפילה. ובזכות רבינו הקדוש זכיתי להבין שבכל אחד יש נקודה טובה, וגם לי יש איזה דבר טוב, ואולי כל הנגינה, כל השנים שאני ניגנתי, אז זה לא היה סתם. גם זה שם שזה דבר נסתר, חפש ומצא את הטוב. התחלתי לנגן, וכמו שחסידי ברסלב נוהגים לעשות התבודדות בכל יום, כמו שרבי נחמן הזהיר אותנו, התבודדות כל יום כשעה, בחדר, בשדה, אז זה היה בערך חצי שנה אחרי ההתקרבות שלי. אז אחד הימים אחרי ההתבודדות, בדרך מכביש מצומת מורשה, שם שזה איזה יער שנקרא אור המחיה. אחרי ההתבודדות שם, אחרי ההתבודדות, חזרתי ברכב ומשמיים, הגיע אליי איזו התחלה של הניגון. הדבר הזה, נה, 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 נה. רק הקטע הזה נסע איתי באוטו, כאיזה 10 דקות, רבע שעה, מהזה, ורגשתי משהו טוב מלווה אותי. וכמובן רצתי ישר לבית, ופתחתי את הגיטרה, פתחתי סידור, הייתי בעל תשובת טרי. ניסיתי להכין את זה על אשרי יושביתך, אחד המזמורים הכי מפורסמים. אשרי יושבי ביתך, עוד יללוך סלע. אבל ראיתי שהמזמור מאוד ארוך, ועדיין הרגשה הטובה ליוותה אותי, הייתה איתי משהו שאני לא יודע להסביר אותו, ואמרתי, אני חייב למצוא משהו יותר קצר, שזה לא יעזור אותי, ההרגשה הזאת. דילגתי בסידור לתפילת ערבית, הגעתי לשיר למעלות. קוף יוטט לא בא בחשבון גם מאותם סיבות, אותה סיבה, כן? וניסיתי שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, חשבתי לרדת, פתאום משהו אומר לי, אל תרד, תעלה, תעלה, אל תפחד, תעלה. אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. זה סיבוב אחד, זה תנועה אחת, ואחרי זה משהו לאחרי דקה או שתיים, כבר השירה היה שלם. וקשרתי לרב שלי, בתחילו עורכים, אז הייתי שואל כל דבר את הרב. מי זה הרב? הרב שמעון יוסף ויזנפלד, הכהן שליטה. זהו, כל דבר שאלתי אותו, והייתי בטוח שזה לא לעניין להוציא שירים כאלה. והתפלאתי, הוא גם הכיר אותי כבר כחצי שנה, והתפלאתי, הוא לא הכיר אותי, לא דיברתי אף פעם, שאני כאילו לא השמעתי לו דברים שאני עושה, או בדרך הטלפון אמר לי, בטח, להקליט. ניסי להסביר לרב, הרב, זה לא שירים כל כך חסידים, כמו ש... אין דבר, ללות הכל על הקדושה, הוא נתן לי כזה כוח ועוצמה, ולכת להקליט את השירים הראשונים, ביניהם הסימנים בדרך, ומקימי, וואו. התפסו בכל העולם, ברוך השם. אז אני בטוח שכל מי שישמע עכשיו את השיר המעלות, אחרי ההסבר הזה, יחווה חוויה אחרת. אני מקווה שגם אני. אמן. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומריך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך, ואתה ועד עולם. שיר למעלות,
תודה רבה.